אבל אתה תדבר על מי כן, על אוהד יעקב, שנתון 2014, שחקן כנף שמאל, מהפועל באר שבע, אתה תפתח עם אוהד, מיד אחרי הסרטון, בואו נראה. אביתר, קודם כל, עוד שחקן עם רגל שמאל, כנף, מה ראית, מה זיהית פה מיוחד בילד הזה? אני מבין למה התבלבלת עם הרגל שמאל, כי הוא משחק עם שתי הרגליים, אבל דווקא הוא ימני. ימני שמשחק ברגל הפוכה. הוא משחק בשתי הרגליים, וזה אחד היתרונות הכי גדולים שלו. הוא גם שחקן שעזב קבוצה אחרת והגיע להפועל באר שבע, ואתה רואה כזה שינוי גדול מאז שהוא עשה את המעבר הזה, וזה כיף לראות. זה בעצם מה שנכון בסקאוטינג, כששחקן מגיע לקבוצה, פתאום אתה רואה את כל האיכויות שלו באות לידי ביטוי, פתאום אתה רואה את הביטחון, אתה רואה פה מה הוא עושה על הקו, עושה כמעט מה שהוא רוצה, לוקח את הכדור, מרשה לעצמו עם הביטחון לעבור שחקנים, להגביע, עובד עם רגל חלשה כמו רגל חזקה, זה משהו מטורף וכיף לראות ילדים כאלה. פרדי, איך אתה רואה אותו מתפתח ממה שראינו כאן? פשוט ראיתי עוצמות אדירות יחסית לגילו. זה לא עוצמות רגילות לגיל הזה. כנראה, אני מקווה בשבילו שהוא יתפתח הרבה יותר. אני מקווה ש... יעבדו איתו נכון. יעבדו איתו נכון ולמדו אותו את הדברים הללו. תשמע, הילדים האלה, כמו שאמרנו פה בפתיח, הילדים האלה יש להם הרבה מאוד כדורגל, הרבה מאוד כישרון, הרבה מאוד טכניקה. המטרה שלנו, של כל מי שמתעסק בכדורגל ולגדל את הילדים האלה, להביא אותם בזמן הנכון ולמקום הנכון, מבושלים ברמה המנטלית, ואני חוזר על זה עוד פעם, זה חשוב מאוד, הרמה המנטלית בראש, והילדים האלה יש להם כל כך הרבה דברים, שהם יכולים טיפה ללכת לאיבוד בגללם, ולכן חשובה מאוד ההכוונה שלהם. עוד עצה טובה, עוד ליטוף, עוד כיוון נכון, ואני מאוד מאמין בכדורגל הישראלי, ומה שאנחנו רואים פה... יפה.